קרניבורים יקרים, מה העניינים? אנחנו כאן בהרצליה, יש מקום מטורף שנפתח כאן לא מזמן, המזווה בוטיק אוכל, הכל על טהרת השרקוטרי. מה זה שרקוטרי? הסנדוויץ' המטורף של המקום מציע, שאתם חייבים לאכול, בואו אחריי, תגלו עולם שלם. טוב, אז מה יש לנו כאן? ג'פטה מחמצת עם רטבים, רטבי הבית שמכינים כאן במקום. אסדו, שעכשיו הראינו לכם איך עושים אותו. בואו ניתן. איזה ביס, איזה כיף. האסדו הזה מאושן. 18 שעות, מגיע לפה מהמזווה בפרדס חנה. בנוסף, מגיע יום-יום טרי-טרי, לאחר עישון, ביס, טיל. טוב חברים, אנחנו כאן עם דור כהן, הבעלים של המזווה. הוא יסביר לנו קצת על עולם השרקוטרי. מה זה בעצם שרקוטרי, דור? שרקוטרי זה אומנות הנקנוק. איך אנחנו בעצם הופכים את הבשר הטרי לנקניק משומר, כמו פעם. אז איך אנחנו באמת עושים את זה? בואו ניקח את הקורנביף לצורך הדוגמה. הקורנביף שלנו עובר תהליך של בריין, שזה בעצם כבישה רטובה, אוקיי? לאחר מכן אישון קר, שזה מתחת ל-40 מעלות, למי שלא יודע. ובסוף בישול בוואקום, שבשפה המקצועית נקרא סוביד. מצוין. אז יש לנו פה כמה מושגים שהצופים בבית כנראה לא יודעים. סוביד, שרקוטרי הסברנו, בריין. בריין, תספר לי קצת על הבריין הזה. בריין זה בעצם כבישה רטובה. יש לנו שתי סוגים של כבישות. יש את הכבישה היבשה, שזה במלח, רטוף במלח. ככה אנחנו בעצם משמרים את הבשר פעם אחת. פעם שנייה, בריין רטוף. זה בעצם מים עם מלח, לימון, עלי מרובה. כמה שעות זה לוקח? כמה ימים? איך זה? לפחות 7 ימים. בין 7 ימים ל-14 ימים. אז אתה אומר לי, רוב הדברים פה, 7 ימים עוברים בריין. רוב הדברים פה ספציפית אפילו 14 ימים. זה בעצם... מטורף. שהאיכות... מה זה גורם לבשר? בואו... א', זה שומר על הצבע האדום. אפשר לראות כאן שהצבע של הצלעות בקר לדוגמה, אוקיי? זה צבע שהוא אדום. זה שומר על הצבע האדום, זה פעם אחת. פעם שנייה, זה בעצם משמר את הבשר. איך פעם היו משמרים בשר לפני שהיו חומרים משמרים מבויתים? במלח. אז פה, זה בעצם גם שומר על הבשר עסיסי בגלל המים. טעמתי ואני מסכים. עוד דבר, עולם הנקניקים. אני רואה פה שנקניקים הצופים בבית, אני בטוח, רואים נקניקים, כבר לוקחים איזה צעד אחד אחורה. תן לי הסבר על הנקניקים שלכם. בוא ניתן דוגמה את הקבנוס הווז. מה זה הקבנוס הווז הזה? זה בעצם חזה הווז, שוק הווז. תמשוך לראות את זה חתיכה אחת מטעם תוך כדי שאתה מסביר לי. חזה הווז, שוק הווז ושומן הווז. תחון ביחד, עובר תהליך של הצסה, שהצסה זה בעצם ישון ביוד מעל 28 יום, ועישון בעין. זה בעצם מה שמשמר את הבשר הזה, אוקיי? כל זה נעטף במאי 98% קילוגן. מדהים, מדהים, מדהים. בוא אתה יכול לספר לי על הפסטרמה שלכם. אז הפסטרמה שלנו זה בעצם חזה הודו, אוקיי? הודו ישראלי. חזה הודו שעובר גם... מקומי, הכל במקום, בארץ. הכל תוצרת הארץ. אז החזה הודו שלנו בעצם עובר תהליך של בריין,
שדיברנו על זה כבר. לאחר מכן ניקח את ההודו המקורמל. אנחנו עוטפים אותו בסילן טבעי ללא סוכר. כל הבשרים הם ללא סוכר. עוטפים אותו בסילן טבעי ללא סוכר, ולאחר מכן עובר תהליך של עישון. עישון בעין. סתום. אז בייקון טלה זה בעצם הכי קרוב לבייקון הלא כשר. בדיוק, הבייקון המקורי, כביכול. זה בעצם חזה טלה, נקי מהעצם, עובר תהליך של בריין של באזור 9 ימים, לאחר מכן עישון קר של עוד פעם כ-7 שעות, וזהו, זה הכל. יש איזה טעם של טלה, טעם מאושן. מלא שומן, מלא שומן. אני רואה את השומן וזה פינוק אמיתי. כן, כמו שומן. איך אתה ממליץ לעשות אותו בבית? הכי קל. פרוסות דקות, מחבת ללא שמן, אני מזכיר, זה מלא שומן, מחבת... זה מפריש מעצמו, כמו כבד אבס שהכל... בדיוק, הוא מקבל אחר כך את הגלים האלה, שהוא נהיה קריספי כזה עם גלים, על זה שתי ביצי עין, טיפה מלח, טיפה פלפל, ארוחת בוקר אמריקאית, כשרה למהדרין. איזה כיף, איזה כיף. דו, דיברנו הרבה, ואני רואה פה הרבה מאוד דברים טעימים, אני רוצה שתכיני קצת. יאללה, קדימה. יאללה. טוב, דור, תסביר לנו מה יש פה. אז יש לנו פה בעצם... מה זה? זה נראה לי הכי טוב. זה הקורנביף. זה הקורנביף שלנו. יש לנו כאן את הקבנוס הווז. טעמתי אותו, קיל. מה זה? פפרוני, כתף עגל, נתח של צלעות בקר מאושן. בוא תראה להם מה הולך פה. איזה יופי, איזה צבע. שוב, זה ללא חומרים משמרים ותוספים למיניהם. כל? טעים. מה זה טעים, דור? טענות.